אז טוב. ערב טוב לכולם, אני שמחה להיות ביניכם, ו... אז ככה, הסיפור שלי הוא קצת רגיש, יש לי ילד על ספקטרום האוטיסטי, בן 14, שבאמת אני מנסה איתו כל דבר שאני שומעת, אני מיד הולכת ועושה, בלי לחשוב יותר מדי, אבל כן לפני זה חוקרת. אז זה ילד שבעצם אני עברתי איתו המון, ואם זה ויטמינים ומינרלים וכל מיני בדיקות, ובאמת אני רוצה להגיד שכל דבר עזר, כמו אומגה וויטמינים ומינרלים והכל, אבל כל דבר הוא בעצם לאט לאט התפתח, ולא ראיתי שיפור מיידי או שיפור שאני אגיד וואו. אז כששמעתי מהמטופלת שלי, שאני בעצם נעשה מקצועית, שהיא השתמשה במדבקות גזע, והסוכרת שלה התאזנה, והיא המליצה מאוד להתחיל את זה עם הילד שלי, ואני ניסיתי את זה עליו, ואנחנו היום אחרי 3 חודשים שהוא משתמש בזה, ושמעתי גם הורים, זה היה אומנם באנגלית, שהשתמשו את זה עם הילדים שלהם על ספקטרום האוטיסטי, ושזה מאוד עזר, אז זה ככה עודד אותי. Mhm. והיום, 3 חודשים אחרי, הילד שהוא לא ורבלי בכלל, זאת אומרת, הוא לא מדבר, הוא לא משתף את הרגשות שלו, היום הוא כן מנסה לדבר וכן משתף פעולה, וכל יום אני מקבלת הודעות מהבית ספר עד כמה הילד הזה משתפר, וזה פשוט מגיע במהירה, כאילו כל פעם זה עוד משהו שהוא מאוד משמעותי, משתף פעולה, מנסה לדבר, ויש לי אפילו סרטון על כך ששיתפתי גם בקבוצה, כי זה מאוד מרגש, ואם דרך לירוי אני אוכל לעזור לעוד ילדים כמוהו, אז אני מאוד אשמח. וחוץ מזה התחלתי גם אני להשתמש, אני בת 42, היה לי כבר 3/4 ראש שיער לבן, Mhm. היום אחרי 1.5 חודשים שאני משתמשת, נשאר לי רבע מהראש שיער לבן, כאילו, ויש וואו. לי גם צמיחה חדשה, שאני ממש לא ציפיתי לזה, ויש לי הרבה אנרגיות, ואני צריכה את זה כי אני מעשה מטפלת באנשים. אם פעם הייתי יכולה לעשות 4 טיפולים, והיום אני מרגישה שאני יכולה גם לעשות 6, ולעשות בלי להתעייף יותר מדי. זה Mhm. מוצר מדהים, אני ממליצה אותו למטופלים שלי, ורוצה להפיץ את זה בכלל לכל בן אדם שחי בעולם הזה. כאילו, זה מוצר מדהים, ובאמת אני בהודיה על זה שיש לנו את זה בישראל, וכולנו כבר יכולים להשתמש בזה. מדהים. תשמעי, ילדים זה, איך אומרים, אנחנו לא יכולים לעצור את הרגש, זה כל כך מקסים, כאילו אין דבר שאתה לא תעשה בשביל אדם שאתה אוהב, אין דבר שאתה לא תעשה בשביל ילדים, בשביל הילד שלך. ואני חושב שמה שאת עושה פה זה דבר מדהים, כי בסופו של דבר, מה שאת עושה, את גם מאפשרת לעוד אנשים לדעת את הדבר הנפלא הזה, שיכול לשפר לא רק לילד את החיים, אלא כל המשפחה, הרי כולכם מושפעים מהמצב רוח שלו, מאיך שהוא מתנהל, הצוות בבית הספר, כל מקום זה מעגלים מדהימים. אז באמת, אני פה ככה קורא לכולם, שכל מי שחושב על מתלבט, האם לספר, לשתף, אז כמובן שזה, אני חושב שזה לא זכות, זו חובה. אז כל הכבוד לך, באמת, תודה רבה, תמר. אז יישר כוח גדול, ותרגישי טוב, ושיהיה הרבה בשורות טובות עם הילד המתוק שלך, ותמשיכי לעדכן אותנו, אנחנו מאוד נשמח לשמוע על שינויים.